תראו, היא בהיריון. אל תדאגו, בוא לפה, בוא אליי, בוא אליי. הופה, יש. ראיתם? הוצאתי את הבועה. לבועה שלום. לאמא לא. גם עושה את המשפחה של הבועה. זה לא יפה. תראו את זה, חיתוך בועה. הילדה לא תהיה מטה בועה. ילדים, מי יודע כמה זה אחד ועוד אחד? אחד ועוד אחד שווה? אחד בא לאותו שטח פנים כמו של שתי הבועות הקודמות. עוד אחת, נראה לך. לא לזוז. אחד ועוד אחד שווה? אחד, ילדים. עוד פעם אנחנו נעשה את זה עד שתגידו אחד. אחד ועוד אחד שווה? אתם ילדים עקשנים, בחיי. אחד ועוד אחד שווה? אחד. נכון, איזה ילד חמוד. תראה. לאן את הולכת? תראו, כשאני